אני לא יודעת איך אני עורך את זה, אני לא יודעת איך אני עורכת את הדברים שאני אומרת למשהו קוהרנטי, סתם שתדעו, זה כאילו, רוב העבודה זה עריכה, כדי לגרום לי לצאת נורמלית. היי וזה, ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני אלי למי שלא מכירה אותי, אני שמה שיט על הפרצוף שלי, לפעמים מצלמת את זה, לפעמים לא, והיום אני דווקא אדבר, אני רוצה להביא לכם סרטון זריז, בתקווה, אי אפשר, אני לא מבטיחה שום דבר, על שתי הפלטות של Juvia's Place שברשותי, אלה שתי הפלטות היחידות שיש לי שלהם, יש להם עוד פלטות, obviously, וזה הסהרן פלט ו-The Magic פלט. אני חושבת שהסרטוני עבר שלי מראים שאני אוהבת את המותג הזה לצלליות, אבל אני כן חושבת שיש מה להשוות בין הפלטות האלה, אם אתן מתלבטות איזה מהן לקחת, אם את שתיהן, אם שווה לקנות את שתיהן. אני נגיד קניתי קודם כל את הסהרן ואז את המג'יק, אז קצת מחשבות שלי בנושא, קצת השוואות בין גוונים דומים, ולמי כל אחת מהפלטות האלה בעצם מתאימה לדעתי. אז אם אני אתכן לשמוע קצת על הפלטות ועל המותג הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אז למי שלא מכירה את המותג, אני קצת דיברתי עליו בסרטון שסיפרתי, סיפרתי סיפורים מביכים, זה סרטון מומלץ בלי קשר. אני אומר לכם קצת להבין מי אני בפנים, בתוך המעטפת הקולית הזאת, אז אני אגיד את זה שוב אולי בפחות מילים בתקווה. זה מותג שנוצר לפני כ-3 שנים, מי שהקימה אותו זאת אישה אפרו-אמריקאית, אני לא יודעת איך קוראים לה, יש לה שם, אני בטוחה. החברה הזאת הוקמה כדי לייצר צלליות פיגמנטיות מספיק, כדי שיראו אותן גם על גוון אור כהה, עליי מן הסתם, פשוט רואים הכל. רואים הכל. עדיין, פיגמנט גבוה זה משהו מבורך בעיניי, והן... מבחינת הפורמולה, אני ממש ממש מתחברת. אז בואו באמת נדבר שנייה על הפורמולה. אז המט הן יחסית יבשות. מה זה אומר? זה לעומת המודרן רנסנס למשל, שאני כזה מין טובלת את האצבע, עושה כזה ככה, ויש כזה נהר זורם של פיגמנט. פה לא. זה לא אומר אבל שהן לא פיגמנטיות. זה פשוט פורמולה שהיא יבשה יותר, שאפשר לבנות אותה. בעיניי, זה יותר נוח, במיוחד למתחילות ובמיוחד בצבעים כמו ניאון. אני עכשיו אעשה סוואץ' של סוקוטה, כאילו, תראו, זה מטורף. יחסית לעומק של הצבע בפן, הוא לא נראה אותו דבר. זאת אומרת, הוא לא ישר בפול פיגמנט, ושוב, בעיניי, במיוחד במט, שהכוונה שלי היא לטשטש אותם כל הזמן, אני חושבת שזה יתרון. אני אעשה לכם סוואץ' גם של צ'אד, הגוון השחור. הוא אחד השחורים היותר טובים שיש לי. אתן רואות, הסוואץ' לא הכי מרשים בעולם. אבל אין מה לעשות, סוואץ'ים זה כאילו דרך די מחורבנת לאמוד את טיב הפורמולה ואיך היא מתשתשת וכמה פיגמנטי זה באמת, כי אני לא עושה ככה בפן ואז לא ככה מתאפרים. אז אני חושבת שסוואץ'ים זה דבר מאוד מטעה, ועם זאת, בואו תיתנו לי לעשות לכם סוואץ' נוסף ברשותכם. אומייגאד, זה כל כך אימתי, של... וודאבה? אוקיי, אפשר? אפשר? סבבה? אז הצלליות המטליות הן חמאה, הן חמאה, הן עשויות כנראה מחמאה ופיגמנט, למרות שאני די בטוחה שהמותג הזה טבעוני, אה? נטול אכזריות בוודאות, אחרת לא הייתי מדברת על הבערות שלי, אבל אני חושבת שגם הצלליות טבעוניות, וזה מאוד קשה עם צלליות אדומות, אז יכול להיות שאני טועה, אבל אני די בטוחה שאני לא. בכל אופן, הצלליות המטליות הן פשוט כמו מתכת, כאילו לא צריך להרטיב אותן, לא צריך לעבוד קשה איתן, בשום צורה אפשר לטשטש אותן, אפשר לבנות אותן, אפשר להניח עם מברשת סינתטית רגילה שטוחה, בום, פיגמנט. בסרטון שלי על המג'יק פלט, שאני חופרת, מתרגלת וחופרת ומספרת סיפורים, קראתי לזה שעת סיפור. הייתי מאוד מרוצה מעצמי. אז בסרטון ההוא אפשר לראות איך הצללית הוורודה מהמג'יק פלט, שאני תכף אראה לכן, מתפקדת עם מברשת רגילה, זה כאילו בום, כאילו אני צובעת בצבעי גואש, באמת, כאילו איכס, אבל מהמם. אז זה מבחינת הפורמולה. מבחינת מבחר הגוונים של הפלטה הזאת, אז זאת הסהרן, אותה קניתי קודם, ויש פה 1, 2, 3, 4 צלליות, כן, 4 צלליות מט, ו-2, 4, 6, 8, 8 צלליות מבריקות. זה לא הרבה מט, מבחינת היחס אפשר לדעת, זה שליש מט. יש כאלה שזה לא מספיק להן, אני אישית אוהבת את הפורמולה של הצלליות המבריקות האלה יותר. אני כזה, כשאני מתאפרת, אז אני... לפעמים שולפת מוצרים
כאילו כמה מוצרים, כמה צליות, כמה פלטות, מה שאני צריכה בעצם. כי אם הייתי כל פעם מתאפרת רק מפלטה אחת, זה אומר שהייתי צריכה מלא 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 פלטות עם מלא שילובים שונים של גוונים שאני אוהבת. בעוד שאם אני שולפת כל פעם פלטה אחרת לפי הגוון שאני רוצה, או צליות בודדות, שגם מהן יש לי הרבה, אז אני לא צריכה לקנות עכשיו עוד פלטה עם קונפיגורציה חדשה, כי פשוט יש לי הכל. ברגע שיש לי גוון, אני לא צריכה לקנות אותו שוב. וזה מאוד עוזר לי לחסוך ולא לקנות עוד. בכל אופן, אבל את זה כן קניתי, והסיבה העיקרית שקניתי אותה זה הגוון הזה, סוקוטו. הוא מהמם, מהמם, מהמם. בדיעבד, אני חושבת שהגוון אימן הוא אולי הגוון האהוב עליי בפלטה. זה הדו-כרום הכסוף כחול שיש לי עכשיו בזווית הפנימית של העין, וגם כהיילייט על הפרצוף דרך אגב. אם אני אתכן לראות, תסתכלו במדריך של המראה שעליי. יש פה שחור, מעולה, שחור מצוין, כמו שאמרתי, אפשר לבנות אותו, אפשר לטשטש אותו. אני חושבת שאולי אני אעשה מדריך על העין מאושנת שחורה, כי זה משהו שיחסית קשה לעשות, במיוחד אם יש לך צללית שחורה פח. אבל אז יש פה גוון מעבר אחד, וכשאני אומרת גוון מעבר, אני מתכוונת לגוון שאני שמה בכפל כדי לטשטש לתוכו את הגוונים הכהים יותר. אז אני כן יכולה להשתמש זה קצינה. אני כן יכולה להשתמש בקצינה כגוון מעבר בשבילי, אבל זהו, אין יותר גווני מעבר. יש גוונים מזים, את ג'מילה ואת סוקוטו, וזהו, ואלה כל המתים, וכל השאר זה צלליות מבריקות. אז כן, לפעמים אני צריכה לשלוף פלטה נוספת ולהעמיק איתה, ולהשתמש באחד מהגוונים המושלמים האלה כגוון על על כל האף-אף, כגוון מבריק, אבל הם מתפקדים כל כך יפה, ואני יכולה לקחת את קצינה, בום, כפל, לקחת כל אחד מהמבריקים האלה, ואני יכולה בשתי שניות, עם שתי צלליות, לעשות מראה ניטרלי ליום-יום. אז זו פלטה שהיא קלה לתפעול, ועם זאת אפשר לעשות איתה גם וואחד דברים דרמטיים ומאושנים, וכאילו נאונים, והגוון הזה אימן, הגוון הכחול, הדו-כרומי, הוא כאילו משדרג כל לוק. כל פעם שאני שמה אותו בזווית הפנימית, לא משנה אם זה עם הפלטה הזאת או עם כל פלטה אחרת, זה מדהים. זה מטורף, זה גוון, זה הכוכב של הפלטה בעיניי. ויש פה שחור ממש טוב, אז זו פלטה מצוינת, כן? מצוינת ומאוד מאוד יפה. פשוט השאלה היא אם אלה גוונים שאת מתחברת אליהן, ואם את כן מסוגלת לשלוף עוד גוונים ועוד פלטות ועוד צלליות בודדות כדי להשלים את הלוק, כי הרבה פעמים זה משהו שצריך לעשות איתה. בואו נעבור הלאה, כי זה כבר סרטון של 40 דקות, וחשבתי שזה סרטון קצרצר. אז זו המאג'יק פלט. אפשר שנייה לדבר כאילו על כמה יפות האריזות שלהם. מה שכן, כאילו הרקע פה הוא כזה כתום, פה הוא מנטה כזה, הוא יכול להיות טיפה מבלבל. נגיד, פעם ראשונה שראיתי את הפלטה הזאת, חשבתי שזה כיעור כאילו היסטרי, בגלל הצהוב כתום מוזר הזה ברקע. לא, היה לי קשה לראות את הפוטנציאל של הגוונים. לא יודע, תעשו מזה, תגידו מה שאתם רוצות, אבל בואו נדבר בעצם על מה שקורה פה בפנים. אז אפשר לראות קודם כל שהגודל הוא מאוד שונה. מאוד שונה. אני אכניס פה כזה השוואה של הכמות החומר שמקבלים, כי לא עשיתי עבודת מחקר מספיק מעמיקה לפני שנכנסתי לתוך הסרטון הזה. הרבה חומר, פחות חומר, אוקיי? אבל כאילו, מי אי פעם סיימה צללית? אז אם הייתה גרסת מיני לפלטה הזאת, הייתי קונה אותה ולא את הגרסה המלאה, כי זה מאוד כזה אינטימידייטינג, כאילו לבוא לפן כזה זה. יש הרגישה שזה לעולם לא ייגמר. מבחינתי, כמות הגוונים היא יותר חשובה מכמות החומר שיש בכל גוון. זה מבחינת רמת השימוש שלי. אני אוהבת לגוון, אני לא בן אדם שמסיים צלליות אף פעם. אז אם את מישהי שיש לה כזה פלטה ניטרלית אחת ואת משתמשת רק בה ואת מסיימת, אז כן, אז אולי את רוצה כזה מלא מלא חומר. אבל זה לא גוונים יומיומיים כל כך, לפחות לא כולם. בכל אופן, פלטה ענקית, יש פה 16 גוונים, מתוכה 1, 2, 3, 6 מט. אז קצת יותר משליש, אבל שני מטים פה זה כחול וסגול. אז מבחינת המטים היותר שימושיים נניח, יש פה כזה ארבעה, וכל השאר שימרים, שוב, הצלויות השימריות שלהם הן מצוינות. נגיד המט, יש מט טובים גם ל-BH Cosmetics בעיניי. השימרים האלה זה משהו שלא נתקלתי בו. כאילו אין דברים כאלה, אולי בצלויות בודדות של כל מיני חברות שעולות מלא מלא כסף, והפלטות האלה הן יחסית זולות. אני אומרת יחסית.
לא יחסית לאסנס ולא יחסית לביוטיקר, אבל יחסית למודרן רנסנס, ויחסית, אם עכשיו הייתי קונה את זה בצליות בודדות של קולורפופ, שיש פה הרבה יותר חומר וכנראה שהרבה יותר פיגמנט, אז 16 כפול 5, אלוהים יעזור לי, אני לא אצליח לחשב את זה בעולם, $320, זה הגיוני, זה לא הגיוני. אם הייתי עכשיו משווה את זה, והייתי עכשיו קונה כל גוון וגוון פה מקולורפופ, למשל בצליות הדחוסות, אז קודם כל יש פה הרבה יותר חומר שאין מה לעשות, זה משהו שצריך להתייחס אליו, וזה עולה לי הרבה יותר. אז כן, יש פה ערך גבוה יחסית למחיר ולכמות. ומבחינת הגוונים שיש לנו כאן, אז יש לנו קצת יותר גוונים ניטרליים. הוורוד הזה, קוג'י, אני אסוויץ' אותו, כי אפשר, הוא גם קצת ניאוני. ואפשר לטעון שהוא דומה לסוקוטו. סוקוטו הוא יותר עמוק ויותר כתום, וקוג'י או קוגי, קורגי אפשר גם לקרוא לזה, הוא יותר ורוד. וכאילו, יש לזה וייב אחר. מבחינתי, יש ערך לזה שיש לי את שתיהן. אם את מתחברת לאחת יותר מהשנייה, אני לא הייתי קונה את שתי הפלטות רק בשביל הגוונים האלה, רק בשביל שיהיה לי את שניהם. סבבה? ננה? קצינה? אפשר להשוות ביניהם, אבל זה לא משנה, כי שני הגוונים האלה שימושיים. בסהרן זה קצת יותר בהיר, ננה קצת יותר כהה וקצת יותר קטמטמה. ופה יש את קסי, היא מאוד פיגמנטית, בניגוד להרבה צליות קרם אחרות של מותגים אחרים. כאילו הווייב פה הוא קצת יותר בוהק, וקצת יותר קר. כל הגווני מעבר הם עדיין מאוד מאוד חמים, אפילו שיש פה המון המון צבעים קרים. אז איזה צבעים קרים? יש פה כל השורה הזאת זה צבעים קרים, כל השורה הזאת זה צבעים קרים, יש פה ורוד קר, וזהו. ימוג'ה, וואו, אלוהים יעזור עם השמות האלה, הם כאילו פשוט עושים כזה גלו, ככה על המקלדת. זה השם, זה השם של הצללית. אז ונראה אתכם מנסים להגיד את זה ביוטיוב, נראה אתכם. אחת מהסיבות שקניתי את הפלטה הזאת, זה כי בערך בתקופה שקניתי אותה, קצת לפני למעשה, יצא פלטת הדזרט דסק של הודה ביוטי, שאני לא הולכת לקנות מהודה ביוטי. יש כאלה שלא קונות ממנה כי היא פרו פלסטין. כאילו זו לא הסיבה שאני לא אקנה ממנה, אני לא אקנה ממנה כי יש לה ריסים שעשויים מפרוות מינק. מבחינתי, גם אם את לא עושה ניסויים בבעלי חיים, זו עדיין פרקטיקה אכזרית ומתעללת, ואני לא הולכת לתת לך כסף, אישה. לא הולך לקרות. אז יצאה הפלטה של הודה ביוטי, והיא פלטה מהממת בעיניי. כאילו, אני חושבת שעשתה עבודה מעולה, באמת, כל הכבוד לה, עשתה עבודה מעולה בבחירה של הצבעים ובסידור שלהם. כל פעם שראיתי מדריך עם הפלטה הזאת, אחד מהגוונים שהכי הכי דיבר אליי זה איזה גוון דו-כרומי, שנראה ככה. כחול, כאילו, סגול, סליחה, עם שיפט כחול. וזה פשוט נראה לי אחד לאחד, וגם אם זה לא אחד לאחד, זה לא משנה, לא חיפשתי בדיוק את הגוון הזה, חיפשתי משהו שאני יכולה לעשות איתו לוקים דומים. אז השתמשתי בגוון הזה במדריך שלי עם הפלטת מג'יק, במדריך הראשון עם הפלטה הזאת, ואפשר לראות אותו, כן, בסרטון, איך הוא מתפקד, אבל זו אחת הסיבות העיקריות שקניתי את הפלטה הזאת, כאילו התלבטתי לגביה, ואז כבר כמה זמן ראיתי את הדזרט דסק, וראיתי את זה ואמרתי, כן, זהו, אז את זה אני אקנה. מה גם שיש פה עוד גוונים שהם כאילו קצת מזכירים את הגוונים מהפלטה היא, למרות שזאת לדעתי יצאה קודם. וזה גם פלטות בווייב אחר, זה לא מנסה להתחקות אחר שום דבר, שזה משהו שאני מאוד מעריכה במותג הזה. בכל אופן, נפל הרגע משהו, אבל הוא נפל ישירות לפח. ושם הוא יישאר. בכל אופן, יש את הגוון הזה, שמאוד מאוד רציתי אותו. בואו נדבר שנייה על נוביה. אני לא יודעת כמה אתן רואות, אבל וואדאבו, שזה זה, הוא מהסהרן, הוא יותר ירוק, יותר קר, ונוביה הוא יותר צהוב, שאני אישית ממש אוהבת צליות צהובות. הם נראים בפן יחסית דומה, כן? אבל אני רואה הבדל, ואני חושבת ש... כאילו, אני שמחה שיש לי את שתיהן, בוא נגיד את זה ככה, במיוחד בפורמולה המהממת של Juvia's Place. אז זה מבחינת הדברים שהם יחסית דומים. יש פה כמה ורודים מטליים, אבל הם בטונים שונים לגמרי. בסהרן הם הרבה יותר חמים, במג'יק הם הרבה יותר קרים. הם ברמת כהויות שונה, אז כאילו אני לא אומרת עכשיו שצריך 5 צלליות ורודות מבריקות, אבל אם כבר יש 5, אז הן שונות. הפורמולה כבר דיברתי עליה, אז הפורמולה שלהם היא מאוד מאוד אחידה בכל הפלטות. אני בטוחה שכל פלטה שתקנו, מה שאני אומרת עכשיו על הפורמולה, לפחות מבחינת הדעה שלי, זה יהיה אחיד. בואו נדבר על הפיל שבחדר, שני הגוונים האלה. אז זה יג'ידה,
ואיפה, אייף, ז'ייד, לזל, זה החלטתי שקוראים לו אייף. זה הגוון שהכי קשה לעבוד איתו בפלטה הזאת, ובכל הפלטות שלהם. הוא יותר קשה לעבוד איתו מאשר השחור בפלטה השנייה. זה לא אומר שאי אפשר, זה פשוט מין גוון, אני אסוויץ' לכם. למרות שהשתמשתי פה במדריך, כבר אפשר לראות שאפילו על האצבע שלי, הוא הרבה יותר בהיר באיכשהו בתוך הפן. זה אומר שיש לו הרבה הרבה יותר פיגמנט ממה שאנחנו רואים, אבל הגוון שלו והתת גוון שלו בעיניי מהממים, ואפשר לראות בסרטון שעשיתי, השתמשתי בגוון הזה בסרטון הראשון עם הפלטה הזאת, שחפרתי לכם, כן, שחפרתי לכם, השתמשתי בגוון הזה והשתמשתי איתו על בסיס כהה, בכוונה, כי אני יודעת לעבוד עם צלויות כהות, ו... בעיניי הוא מהמם, הוא התשטש מדהים, אפשר לבנות אותו. יש יתרון גם לזה שכמה שהוא כהה כאן, הוא לא יוצא ככה על העין. אז יש פה איזשהו מעבר גוונים שאני יכולה ליצור רק עם צללית אחת. נייס, לא? הצללית הזאת, אני אעשה את זה עם האגודל, כי כל שאר האצבעות שלי כבר מתונפות. אפשר לראות שהיא הרבה יותר פיגמנטית כבר ממגע ראשון. זה שני צבעים שונים. הן מאוד שונות, והן גם מתפקדות מאוד שונה. והכחול הזה למשל, הולך מהמם עם כל הירוקים והכחולים האלה. והסגול הולך מהמם עם כל הוורודים, כאילו, יש לי מה לעבוד בפלטה הזאת. זאת פלטה, בעיניי, למי שלא מפחיד אותה לראות צבעים בעיניים. צריך לחשוב שנייה מה שילוב הצבעים שאני רוצה לעשות, וגם בסרטונים שהשתמשתי בה, שלא באתי מוכנה עם איזשהו לוק מראש, כאילו אפשר לראות שאני כזה, אני אשתמש בוורוד, כאילו, זו התעסקות. אז אם את אוהבת להתעסק עם בחירת צבעים ועם מחשבה קודם על איזה לוק אני רוצה לעשות, אז זה אחלה. אם את רוצה פלטה שאת לוקחת אותה וכל מט וכל שימר שתשימי פשוט ילכו ביחד וזהו ולא צריך לחשוב כמו המודרן רנסנס, כמו סהרן, אז הפלטה הזאת עלולה להיות טיפה אינטימידייטינג, טיפה מבלבלת ואולי לא תגשי אליה כי זה לא מתאים לך. מי שאוהבת גוונים גם שהם קצת יותר קרים וקצת יותר מיוחדים, כי אנחנו כל כך הרבה רואות עכשיו כל פלטה שיוצאת עם גוונים חמים חמים ניטרלים ניטרלים, זאת לא חמים חמים ניטרלים ניטרלים. יש לג'וביאס פלייס מלא פלטות כאלה, יש לה את הנוביאן, נוביאן 2 וכל אלה, יש שם גם עדיין זריקות צבע, אבל הרבה ניטרלים. לא קניתי את הפלטות האלה, כי יש לי ניטרלים, אז לא, זאת לא פלטה סופר ניטרלית, כן, יש פה כל מיני שילובים מתבקשים, כאילו הם קצת סידרו את זה בצורה שהיא טיפה עוזרת, אבל אי אפשר, כאילו אני יכולה לקחת את הכחול ואת הברונזה, אני יכולה, זה לא שזה לא ילך. אבל אני צריכה להחליט מראש מה אני הולכת לעשות. כי הסכמטיות הזאת של אני אשים גוון מעבר, ואז אני אשים, אני אקהה טיפה את הזווית החיצונית, ואעשה על כל אף משהו מבריק, כמו שאני עשיתי היום פחות או יותר עם הפלטה השנייה. הסכמטיות הזאת לא בהכרח תעבוד כאן. אני לא בהכרח אקח גוון מעבר, ואז אשים סגול, ואז אשים ירוק, וכאילו זה לאו דווקא הלוק שאני ארצה באותו רגע. אז צריך לחשוב טיפה מה אני רוצה לעשות. ובנוסף, צריך לדעת לעבוד עם צלליות כהות. אני יכולה להגיד שהסגול הזה טיפה מחתים את האף-אף. הסרתי עם הסיר איפור, נשאר לי מין ורדרדות, נשאר לי פיגמנט ורדרד על האף-אף. נכנסתי להתקלח, כשיצאתי זה כבר לא היה, אבל זה כן משהו שקורה איתו, ואם זה מפריע לך אז שתדעי. אז המצלמה קבטה. anyway, לסיכום, שתי הפלטות האלה מצוינות. הפלטות האלה הן תוספת לאוסף. לא הייתי ממליצה על הפלטה הזאת כפלטה היחידה באוסף, על אף אחת מהן. האם אני ממליצה על שתיהן? אז קשה לי להמליץ, אני לא חושבת שצלליות או שאיפור זה איזשהו מוצר צריכה בסיסי שאת פשוט חייבת ואת לא יכולה לחיות בלעדיו. הני, אנחנו יכולים לחיות עם מה זה מעט, כאילו זה... אני ממליצה לקנות הרבה דברים אחרים לפני שאני ממליצה לקנות איפור. אבל אם את מחפשת פלטות, צלליות, פיגמנטיות, כן, אני מאוד ממליצה על המותג הזה, על פני מותגים אחרים. ואני גם ממליצה עליהן, במיוחד על הניטרליות יותר, למתחילות, כי המטים מתשתשים ממש בקלות, אבל הם עדיין מאוד פיגמנטיים, ובעיניי זו פורמולה מהממת, גם של המט וגם של השימר, ואני חושבת שזו אולי חברה עם פורמולה צלליות אהובה עליי. המודרן רנסנס, כאילו, כבודה במקומה מונח, אבל הפורמולה של אנסטסיה בברלי הילס היא לאו דווקא הפורמולה האהובה עליי. וקולור פופ, שוב, כבודה במקומה מונח, יש להם, עכשיו הם כאילו גם לאחרונה יצאו, אחרי שכבר קניתי מלא צלליות בודדות שלהם, הם יצאו עם מלא פלטות במהדורה מוגבלת, שאני מסרבת לקנות מהדורה מוגבלת, תסלחו לי, ובמיוחד להמליץ על מהדורה מוגבלת, זה כאילו הכי גרוע, זה כזה, תקנו עכשיו, עכשיו, עכשיו צריך, עכשיו,
אחרת לא יהיה לכם, תראו איזה יפה יצא לי. לא, אני לא, זה לא, זה לא אג'נדה שלי, זה לא מי שאני, אני לא הולכת עכשיו לשלוח אתכן לאיזשהו טירוף של קניות. אני, שיש לי הרבה צלליות, קניתי את שתיהן. ולא כי יש לי ערוץ יוטיוב ואני רוצה להמליץ ולעשות. אני אגיד לכם למה קניתי כל אחת מהן, ואם זה מדבר עליכן, תחליטו בעצמכן. מסהרן. נתחיל איתה. זה היה הכי פשוט. זו פלטה שהיא מיוחדת מספיק בעיניי, אבל היא גם... אני יכולה פשוט לקחת אותה ולעשות מלא לוקים, ואני לא, אני לא צריכה יותר מדי מעבר. כאילו אולי איזשהו גוון קרמי בהיר, וזהו. ויש לי אחרים, ואני מסוגלת להשתמש בהם. אבל אני יודעת שלא משנה מה אני אשים, איזה שילוב אני אעשה, באיזה מקום בעין אני אשים, כל אחד מהגוונים האלה, אני יודעת שזה יראה טוב, והגוונים האלה מדברים עליי. אני לא אקנה מלא פלטות שיש בהן חזרה, כי ברגע שאני רואה פלטה שיש בה הרבה צבעים שכבר יש לי, אז אני לא אקנה אותה. ובגלל זה קניתי, כן קניתי את זה, כי אין לי הרבה מהגוונים האלה. אז יש פה פלטה שהיא מסודרת בצורה יפה וטובה, שהיא נוחה, היא דקיקה, האריזה טובה, יש סגירת מגנט טובה שאני אוהבת לשחק בזמן שאני מדברת ולהשיח את דעתכן, והיא מהממת. כאילו אין לי מילים רעות להגיד עליה, אבל אם יש לכם כבר את הגוונים האלה, לא יודעת אם הייתי קונה אותה. המאג'יק פלט. אני קניתי אותה בעיקר בגלל הגוון הזה, כמו שכבר אמרתי, שהוא הזכיר לי את הגוון שרציתי בדזרט דסק, אבל כי באמת שאין לי דיופ כמעט לאף אחד מהצבעים פה. אף אחד. כאילו, אפילו נוביה, שהוא כזה מין זהב, הוא זהב צהוב. ואין, כאילו, יש לי זהבים יותר ניטרלים כאלה. זה זהב צהוב, מהמם. כל צבע פה הוא פופ, הוא בום, כאילו, ואין, אף אחד מהם לא מאכזב, אף אחד מהגוונים האלה. כולל אייף, שהוא כביכול הגוון שהכי קשה לעבוד איתו, הוא מהמם. אין לי מילה אחת רעה להגיד עליה, אבל לא הייתי ממליצה עליה למי שכמות כזאת של גוונים מבלבלת אותה, ולמי שאין לה זין להתעסק עכשיו עם בחירה. שהיא רוצה, כמו בסהרן, שהכל ילך עם הכל. זה לא זה. הייתי ממליצה עליה למי שאוהבת לקבל השראה מהפלטה שלה. למי שאוהבת לקחת את זה להרים ולהגיד, בא לי לנסות לשלב בין ירוק לברוד. בא לי לנסות לשלב בין סגול לברונזה. כאילו, זה מה שהפלטה הזאת עושה לי. אני מסתכלת עליה ויש לי אפשרויות. זה לא, כאילו כן, זה, אפשר להגיד שזה מבלבל, אבל אני לוקחת אותה כי בא לי לשחק עכשיו עם צבעים ועם איפור. והיא עושה לי את זה, וכאילו, ואני יכולה ליצור לוק שלם איתה, ואני יכולה להבטיח לכם, יש פה 16 גוונים, אני יכולה לעשות פה 30 לוקים, אני מרגישה, שונים לחלוטין אחד מהשני, אבל יפים והרמונים, שכאילו הצבעים הולכים בהם אחד עם השני. אין פה, אין גבול למה שאפשר לעשות, כאילו יש, כנראה שיש גבול, אבל יש כל כך הרבה אפשרויות של מה שאפשר לעשות עם הפלטה הזאת, בניגוד למשל לסהרן, שאפשר לעשות איתה, כאילו יש בה רק גוונים חמים, אין לה שילוב של גוונים חמים וקרים לעומת פה. כאילו יש פה גוונים שהם יכולים להשתלב אחד עם השני בצורה יפה ומעניינת ושונה מפלטות אחרות. אז אני קניתי את שתיהן מהסיבות האלה. אם הסיבות האלה לא מדברות אליכן, לא הייתי קונה. אם יש לכן כבר את הגוונים האלה, לא הייתי קונה. ובכלל, כשאתן באות לקנות פלטה, מה שאני מרוצה לעשות, זה להסתכל עליה, להגיד, אוקיי, בא לי. למה בא לי? איזה לוק אני מדמיינת את עצמי עושה איתה? ואז לראות אם כבר יש לי את הדברים שאני צריכה בשביל הלוק הזה. או מה בפורמולה עושה לי את זה? ואז לראות אם יש לי משהו באוסף שהוא מתפקד בצורה דומה, או מה חסר לי בעצם, מה לא עובד בשבילי בתוך האוסף שלי, ולנסות להבין למה אני נמשכת לקנות משהו חדש. כי את הצורך לקנות תמיד יהיה לנו. ועכשיו אני שוב מגיעה כאילו לנושא הזה של לא צריך לקנות הכל, לא צריך כל דבר שיוצא, לא צריך לקנות אותו ישר. ומה שאני אוהבת בחברה הזאת, בג'וביאס פלייס, זה שהמחירים הם טובים, הם נכונים בעיניים. כאילו בדיוק איפשהו בטווח הביניים הזה, שזה לא מאוד מאוד זול, כאילו יש שם כמות פיגמנט ענקית, וזה עולה כסף. זה לא מאוד מאוד זול, אבל הם לא, אין פה בולשיט. משלמים מחיר שווה בעיניי בשביל הפורמולה והפיגמנט והעיצוב והכל שם מבחינתי. זה כאילו חברה שאני מאוד מאוד נהנית וגאה לתמוך בה. אם את מחפשת פלטה ואחת מהפלטות של החברה הזאת מדברת אלייך, הפורמולה לא תאכזב. אין לי ספק שהאיכות היא אחידה מאוד בכל הפלטות שלהם, כי זה מה שקורה כאן.
ויש פה צבעים מאוד מאוד שונים. אז תודה רבה שצפיתן, אני מקווה שאני אצליח לערוך את זה למשהו שהוא לא ארוך מדי, כי אין מה לעשות, יש מולי מצלמה ואני פשוט מדברת. את הלוק הזה צילמתי עם הסהרן פלט, זה בסרטון, אם הוא עלה כבר אני אקשר, אם לא תצפו לו בעתיד, ואתן יכולות בהזדמנות הזאת להירשם לערוץ שלי, לעשות לייק לסרטון הזה, כדי שאני אדע שאתן אוהבות סרטונים מהסוג הזה, וללחוץ על הפעמון כדי שכשעולים סרטונים נוספים תקבלו התראה, ונתראה בסרטון הבא.